ניכנס לבית הספר הווירטואלי דרך גוגל. נפתח את Classroom וניכנס לכיתה שלנו. ניגש למקור המידע שנרצה להעלות לנוטבוק LM. נלחץ על המקור ונעתיק את הכתובת של האתר. במקביל, נפתח בלשונית חדשה את נוטבוק LM. נפתח מחברת חדשה. בחלונית שנפתחה לנו, נלחץ על אתר. נדביק את הקישור שהעתקנו מה-Classroom ונלחץ על הוספה. כעת, המחברת שלכם מוכנה לעבודה ולמחקר. תוכלו לשמור חלקים מהצ'אט כמקור מידע לצורך שימוש בסטודיו. לחצו על שמירה בהערה, לחצו על 3 הנקודות בהערה ששמרתם בסטודיו למטה, ולחצו על המרה למקור. תוכלו להשתמש במקור המידע החדש ליצירה בסטודיו. הסטודיו יתייחס ביצירה רק למקורות המידע המסומנים. ככל שמקור המידע מדויק יותר, כך התוצר יתאים יותר למה שתבקשו ליצור. תוכלו להתכתב עם הצ'אט כדי לשאול שאלות ולחקור, להעלות מקורות נוספים לבחירתכם, ליצור תוצרים מרהיבים לפי המקורות שתבחרו ועוד. בהצלחה!